מחשבה מעניינת. אם כשאתה מתחיל לחשוב על משהו, המחשבה שלך בורחת, זה סימן שאתה חושב על הדבר הלא נכון. עוד פעם, אם כשאתה מתחיל לחשוב על משהו, המחשבה שלך בורחת, למה היא בורחת? כי המחשבה שהתחלת לחשוב עליה היא לא מושלמת, אז אתה מנסה לברוח ממנה. אתה מבין מה אמרת עכשיו? אתה מתחיל לחשוב על משהו, אז המחשבה שלך בורחת, למה? כי המחשבה שהתחלת לחשוב עליה היא לא מושלמת. אם הייתה בשלמות, אז כל המחשבות היו משתתקות וחושבות עליה, אבל מאחר שהיא לא מושלמת, לכן כשאתה מתחיל לחשוב על משהו, המחשבות שלך בורחות. ולכן, בוא תעשה אסטרטגיה הפוכה. אם אתה מתחיל לחשוב על משהו, המחשבה שלך בורחת, אל תחשוב עליו יותר. כאילו תחפש משהו אחר לחשוב עליו. לדוגמה, אם נגיד תושב עם עצמך ואתה שואל את עצמך שאלה, איזה שאלה נגיד, איך אני יכול להיות יותר מאושר? אז נגיד אתה שואל את השאלה הזאת, ופתאום המחשבה שלך מתחילה לברוח לדברים אחרים, זה סימן שהשאלה ששאלת היא לא מספיק טובה. אם הייתה מספיק מעניינת, המחשבה שלך לא הייתה בורחת. זה אומר שאתה לא מספיק שלם עם השאלה. אבל איך אני יוצא מהמעגל הזה? תחפש שאלה אחרת. אבל בוא, אינסטינקטיבית... אתה הבנת מה אמרתי? כן, אבל אינסטינקטיבית קופצת לי שאלה אחרת, כאילו. מחשבה אחרת. אבל תחשוב עליה. אז עוד פעם. הטעות היא כזאת, עוד פעם, אתה חושב על משהו, המחשבה בורחת למשהו אחר, ואז אתה מנסה לחזור לקודם. או שאני מתעסק עם הקודם, ואז מה הבא, ואז עוד פעם... או חוזר לראשון, או... לא, זהו, אז מה שאתה צריך להבין, מה שאתה צריך לעשות זה לעשות הפוך, אתה יותר לא חוזר לראשון. כאילו, בוא תעשה משהו אחר, בוא תנסה לחפש משהו, שכשתמצא אותו, לא תחפש יותר. זאת אומרת, בוא תנסה לחשוב, איזה שאלה אני צריך לשאול את עצמי, שהיא תהיה מספיק חשובה, שכשאני אשאל אותה, המחשבה לא תקפוץ למקומות אחרים. כן, אני אגיד לך מה. אבל כשאני חושב... עכשיו, הוא יגיד לי שגם השאלה הזאת, אם הוא שואל את עצמו, הוא עושה אותו בורח לקומות אחרים. לא, אני אגיד אולי משהו אחר. אבל כשאני נגיד, אני חושב שהשאלה חשובה מבחינתי, אבל אז אני לא כל כך בטוח שאני מתעסק בשאלה, באופן ישיר, אני באמת אמצא לה את התשובה. כן, אם שאלה חשובה מבחינתך, אתה אמור לתעסק בגן אם לא תמצא את התשובה. אולי התשובה נמצאת... שמעת מה אמרתי? מה שאני אומר, כשאני מתעסק עם שאלה מסוימת, אפשר לדוגמה או שאין צורך? אוקיי, דוגמה. נגיד דוגמה פעם, היו תקופות, נגיד שחשבתי על העני. פתאום אני מבין, אולי ישר לעסוק בעני, זה לא מצב, הוא מתעסק כל הדברים. אוקיי, לא, אז מה שאתה צריך לעשות, אז תנסה לבדוק מה האמת, האם באמת, אז במקום לעבור נושא, תשאל את עצמך איזה נושא צריך לחשוב עליו. אתה אומר שאתה חוקר הנושא, ואז פתאום באה לך מחשבה רגע, אולי בכלל אני צריך לבדוק משהו אחר. ואז אתה מתחיל לבדוק את המשהו אחר. ואז חוזר חלילה. אז איפה הטעות שלך? שאתה לא יורד לעומק הדבר. אם נגיד לדוגמה אתה מתחיל לחשוב על העני, ופתאום באה לך מחשבה שאומרת, מי אמר שצריך לחשוב על העני? אולי צריך לחשוב על משהו אחר, על שאלת המשמעות, נגיד. אז במקום להגיד טוב, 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 בוא נחשוב על המשמעות, תגיד רגע, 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 אני לא עובר שום שאלה עד שאני לא מבין מה השאלה הכי חשובה. לדוגמה, הבנת? זה כיוון הפוך, אתה מבין מה אני אומר? מה השאלה הכי חשובה? אתה מבין מה אני אומר? אתה איתי? כן, אבל באיזה הקשר, אני מבין את התהליך... עוד פעם, עוד פעם, יש מחשבה שאתה חושב, מתבונן באיזה נושא. ואז פתאום באה לך מחשבה שאומרת, רגע, אולי בכלל אתה צריך לחשוב קודם על משהו אחר. עכשיו, אם אתה טיפש, אז לא טוב, בוא נחשוב על משהו אחר. סתם, אם אין לך ניסיון, אתה אומר, טוב, בוא נחשוב על האחר, ואז אחרי המים חוזר לך, לא, אבל בוא תחשוב על הוא, בוא תחשוב על הוא, ואין לזה סוף. מה שאתה צריך לעשות, זה ברגע שקופץ לך מחשבה, בוא נחשוב על העני. נגיד, בוא נחשוב על משהו, ואז פתאום קופץ למחשבה, רגע, אולי צריך לחשוב על משהו אחר, אז תגיד, אוקיי, אני חושב על המשהו, אז תגיד, במקום לחשוב על המשהו אחר, תגיד לעצמך, אני רוצה לדעת על מה אני צריך לחשוב. אתה מבין אותי? נגיד, הגעתי, בסדר, בוא, אני לא רוצה להגיד את זה. נגיד, הגעתי למסקנה שאני צריך לחשוב על X, בסדר? לא, אבל אתה לא מתחיל לחשוב על ה-X הזה עד שאתה לא בטוח שאתה צריך לחשוב על ה-X הזה. זה ההבדל.
כאילו במקום להעביר נושא כל פעם במחשבה, תתמקד מה אני צריך לחשוב, מה האמת. אל תחשוב על השאלה עד שלא תהיה בטוח שאתה צריך לשאול אותה. או במילים אחרות, זה מה שאמרתי קודם, תחפש שאלה שתהיה מספיק מעניינת, שכשתחשוב עליה לא יקפוץ לך פתאום שאלות אחרות. אתה הבנת? נגיד שאתה מתחיל לחשוב על נושא כלשהו, ופתאום עכשיו אומר לך, רגע, למה אתה חושב על זה? אולי אתה צריך לחשוב על משהו אחר? אז מה אתה צריך לעשות? אז מה עשית עד היום? קפצת למשהו אחר. עכשיו אתה צריך לעשות, אני לא עובר לשום נושא, אני עוזב את כל הנושאים, אני מתקן רק בדבר אחד. מה אתה מתמקד? על מה אני... על מה הכי חשוב לי לחשוב? נכון. השאלה הכי חשובה זה איזה שאלה צריך לשאול. אני אומר לך, שאם פעם אחת ישאל את השאלה הנכונה, גם תמצא את התשובה, ואז תפתור את השאלות. הסיבה שעד היום אתה תקוע זה כי עוד לא מצאת את השאלה הנכונה. אתה מבין? מה אתה מבין? אתה עד היום מחפש מה השאלה, אתה כל הזמן קופץ משאלה לשאלה ועוד לא הגעת לשאלה הנכונה, יש שאלה ספציפית שאתה צריך לשאול. איך אני מוצא את השאלה? אני אגלה לך אותה. איזה שאלה? לא. תתחיל מהשאלה שאומרת במה אני בטוח ולמה אני בטוח שזה ככה. בדיוק, חפש את המחויב. מה אני בכלל בטוח? בוא כאילו לפני שאתה מתחיל לשאול שאלות, בוא תבדוק מה אתה בטוח בכלל. כי אם אתה לא בטוח, אז מה אתה שואל שאלות? אתה מבין מה אני מתכוון? מה הבנת? למצוא מה אני בטוח, איזה דבר אני בטוח פה. כן. זאת תהיה השאלה? כן. תראה, אם אין שום דבר שאתה בטוח בו, אז אתה רץ סביב הזנב של עצמך כל הזמן. אתה לא מגיע לשום מקום, כי אתה כל פעם מוצא משהו, אבל בגלל שאתה לא באמת בטוח, לכן אתה כל הזמן המחשבה קופצת. למשל, אתה בטוח שאתה עכשיו כותב משהו. אתה בטוח שאתה רוצה משהו, אתה בטוח שאתה חושב משהו, אתה בטוח, אתה מבין? כן. תתחיל מהשאלה, מה אתה בטוח? הלאה. מה אני בטוח? באופן כללי, מה אתה בטוח שזה נכון? יש משהו שאתה בטוח שהוא נכון? אם תגיד לי לא, אז אין טעם לחפש שום דבר, כי אין אף פעם אפשרות להגיע לתשובה. אם אין שום דבר שאתה בטוח שהוא נכון... נגיד הגעתי למסקנה ל-X מסוים. שתגיע, תתקשר. נגיד שתגיע ל-X מסוים שאתה בטוח בו, אז תגיד, אוקיי, עכשיו בוא נתחיל... לשאול כל שאלה וננסה לבדוק מה הקשר שבין השאלה לבין הדבר שבו אתה בטוח, ודרך זה למצוא תשובה מוחלטת לשאלה שמצאת. נגיד בוא תראה ברמה הלוגית, נגיד שאתה אומר אוקיי, בוא ככל לחפש מה ודאי. נגיד שמצאת דבר ודאי, עכשיו אתה צריך לבדוק איזה שאלות יש לך ולחפש את הקשר שבין השאלה לבין אותו דבר ודאי. הבנת? דרך אגב ככה מקבלים החלטות. רגע שאתה מהם ספק, אז הוא מחפש מה ודאי לו, ואז הוא אומר אוקיי, מה אני בטוח רוצה לזה? מה הכי חשוב לי זה? אוקיי, עכשיו בוא נבדוק איך הפרמטרים האלה משפיעים על הדבר הזה. ככה מקבלים החלטה. עכשיו אם יש לך ספקות, השלב ראשון בוא תחפש מה אתה בטוח. כי יכול להיות שהסיבה שעד היום עוד לא מצאת שום תשובה לשום שאלה, זה בגלל שאתה בעצם לא בטוח בשום דבר, לכן אתה כמובן, אתה כאילו מגיע למשהו, לא, אבל אולי הפוך. יש משהו שאתה בטוח בו, שאפשר לבנות עליו? כאילו משהו שאתה בטוח שהוא נכון, שעכשיו אפשר להתקדם. כי בלי שאתה מוצא משהו שאתה בטוח בו, איך אתה יכול להתקדם? אוקיי, אבל גם באופן יחסי גם יש לך תשובות, אבל הבעיה שלנו מספקות אותך, אתה רוצה תשובות מוחלטות.
אבל כדי לקבל תשובה מוחלטת למשהו, גם צריך שיהיה לך בסיס. אתה כאילו דוגמה שואל את עצמך שאלה, אבל אתה לא בטוח בבסיס בכלל. תראה, בא בן אדם לחנות. יש בחנות הכל, שואלים אותו מה אתה רוצה לקנות. עכשיו כל פעם שמביאים לו מוצר, הוא אומר, לא, אני לא רוצה, רוצה משהו אחר, אבל מה אתה מחפש בכלל? מה אתה רוצה? מה מניע אותך? עכשיו, יש פה שתי רמות. יש את הרמה של היחסים, יש את הרמה של המוחלט. מה זה אומר? בוא נלך על המוחלט. במוחלט, אם אתה תשאל את השאלה הזאת, במה אני בטוח באופן מוחלט, אני מחפש את הדבר שאני באופן מוחלט בטוח שהוא נכון. אם אתה תשאל את השאלה הזאת, השאלה הזאת תפתור לך את כל השאלות. למה? כדי בסוף תגיע לחוויה שלא תהיה בטוח בשום דבר, ואז לא תהיה שום שאלה. כי בלי להיות בטוח בשום דבר, אי אפשר לשאול שום שאלה. כדי לשאול שאלה, אתה צריך לחשוב שיש משהו נכון. כמו לדוגמה, שיש הבדל בין שניים. ואז אתה שואל שאלה, רגע, יש או אין משהו. אבל אם אתה תשאל את עצמך במה אני בטוח, אתה בסוף תגיע למצב שאתה לא תהיה בטוח בכלום. אני לא אומר שאתה תדע שאתה לא בטוח בכלום, אני אומר שאתה לא תהיה בטוח בכלום. זה לא בסוף תגיע למצב שתדע שאתה לא בטוח בכלום. לא. אתה בסוף תגיע למצב שלא תהיה בטוח בכלום, ואז לא תהיה לך שום שאלה. אני אחדד את זה יותר. זה לא תגיע למצב שלא תהיה בטוח בכלום, תגיע למצב שלא תדע כלום. כשלא תדע כלום, אתה יכול לשאול שום שאלה. אפילו לא תדע שיש הבדל בין יש להם. עכשיו, זה מההיבט של המוחלט. אבל בעולם היחסי שלנו, בכל פעם שיש לך התלבטות או ספק, תשאל את עצמך, מה אני בטוח? מה אני יודע? נגיד שיש לך ספק אם לעשות משהו מסוים, יש לך ספק אם ללכת למקום מסוים. תשאל את עצמך, אוקיי, מה אני בטוח? אני בטוח שאני רוצה X, אני בטוח שחשוב לי משהו אחר. עכשיו, רק תשאל את עצמך, ביחס לאותו דבר שאני בטוח בו, כיצד אני פותר את הספק הזה? אם אני בטוח שאני רוצה משהו, תגיד שיש לך ספק, לעשות או לא לעשות, מה אני בטוח? אז ביחס לזה תפתור את הספק. אבל הפתרון לספק יהיה רק יחסי, בכל מקרה. אבל אם אתה אומר, לא, אני עכשיו רוצה להיות בטוח באופן מוחלט במשהו. אוקיי, אז כדי להיות בטוח באופן מוחלט, סופי, בהחלט, במשהו, בשביל זה אתה צריך קודם כל לחפש מהו הדבר שאתה בטוח בו באופן מוחלט. משהו, סתם משהו שאתה בטוח בו. כי אם לא תמצא שום דבר שאתה בטוח באופן מוחלט, איך תוכל למצוא תשובה מוחלטת? אם לא תמצא שום דבר שאתה בטוח בו 100% שהוא נכון, אז איך תוכל למצוא תשובה מוחלטת לשאלה כלשהי שתהיה בטוח בו באופן מוחלט שזה נכון? כדי להיות בטוח באופן מוחלט שמשהו נכון, זה תמיד ביחס למשהו. למרות שאם זה ביחס למשהו, זה כבר לא מוכלל. כן. כן, אתה בטל, לכן התשובה, הדבר הכי שאתה יכול להיות בטוח בקיצור, תראה, אם אתה מחפש תשובות יחסיות, אם אתה מחפש תשובות יחסיות, אז תחפש משהו שאתה בטוח בו באופן יחסי, וביחס אליו תראה מה התשובה. אבל אם אתה מחפש תשובות מוחלטות, אז תחפש בעצם מה אתה בטוח באופן מוחלט. כי חוץ מזה אתה לא יכול להיות בטוח בשביל באופן מוחלט. עכשיו חידדתי יותר מזה. מה אתה בטוח באופן מוחלט שהוא נכון? מה זה אומר בטוח באופן מוחלט שהוא נכון? עד כדי כך שאתה לא יכול לא לחשוב עליו. שאתה לא יכול להתרחק, כאילו יש מחשבה, יש משהו, שאתה כל כך בטוח בו, שאתה לא יכול לא לחשוב עליו. עד כדי כך שאתה לא יכול להבין מה הוא. תראה. למה? תראה, יש משהו שאתה בטוח באופן מוחלט, אבל אתה כל כך בטוח בו שאתה לא יכול לא לחשוב עליו, ולכן אתה לא יכול לדעת שאתה חושב עליו. אתה אותו צריך למצוא. כל הזמן קיים. אתה הבנת אתה? יש משהו שאתה בטוח. עכשיו, בגלל שאתה בטוח באופן מוחלט, לכן אתה לא יכול לדעת מהו. כי אם אתה בטוח באופן מוחלט, אז אתה לא יכול לא לחשוב עליו. אז איך אתה יכול לחשוב עליו? כדי לחשוב עליו, צריך לחשוב על מה הוא לא. אבל אתה לא יכול לחשוב על מה הוא לא, כי אם אתה חושב על מה הוא לא, אתה לא בטוח באופן מוחלט. לך תחשוב עליו. אתה צריך למצוא את הדרך לגלות את הדבר המוחלט. אתה צריך לשאול את עצמך, במה אני בטוח ב-100%? מה הדבר שאני לא יכול לחשוב שום מחשבה בלי לחשוב עליו?
מה הדבר שבכל מחשבה שאני חושב, אני חושב עליו? מה הדבר שכל תחושה, רגש, רצון, הוא נמצא מאחוריהם, בתוכם? אפשר להגיד שזה מרחב במקום? מרחב במקום. מתקיים. כשאתה חושב על הכיסא, אתה חושב מרחב במקום? זה לא נכון, אתה יכול לחשוב על משהו שהוא בלי מקום. מה לדוגמה? אם אתה חושב, אתה יכול לחשוב על נקודה אחת של, אתה יכול לחשוב על נקודה של מקום ורק לרוץ בתוך זמן, לא בתוך מקום. יש לך זמן ומקום. כל מחשבה צריכה זמן ומקום. אבל כדי לחשוב על, אבל בעיקרון אתה יכול לא לחשוב על מקום אם אתה חושב על זמן. אם אתה חושב על אתמול, היום, מחר, אתה עדיין יכול להישאר על אותו נקודה של מקום. ועכשיו, אז תגיד לי, אולי הכי חשוב זה לחשוב על זמן, אבל אתה יכול לדבר לחשוב על זמן, אתה יכול לחשוב עכשיו, פה או שם. אתה כאילו יכול לחשוב על מקום, אתה יכול לחשוב על זמן. אבל מה האמת? מה האמת? האמת היא שגם כשאתה חושב על מקום, אתה חושב על משהו יותר פנימי. גם כשאתה חושב על מקום וזמן, יש משהו יותר פנימי מזה, כי מקום וזמן זה שני דברים שונים. מקום וזמן זה שני דברים שונים. שיש משהו שהוא יותר פנימי מהם, שהוא הבסיס שלהם. זה כאילו אם אני חושב, אם אני יכול להגיד על זה מוחלט שזה נגיד על משהו שהוא קיים, הוא לא קיים, וגם מה? על משהו שהוא השלוש דברים האלה, המשולש. כן, לא והמקיף שלו. זה יכול להיות מוחלט? אם בסוף אתה מגדיר אותו, מגדיר אותו. אז עוד פעם נפלת. אבל הוא גם, הוא הולך עד אין סוף, נגיד. מה אתה בא לומר בעצם? שאני תופס את הכל בבת סנת. אני אגיד משהו כזה, כשאני הסתבכתי עם עצמי, עם השאלות של עצמי, יום אחד עשיתי סטופ לשאלות, אמרתי, רגע, בוא נתחיל מההתחלה. בוא נראה בכלל במה אני בטוח. לפני לרוץ קדימה, לחפש תשובות, קודם כל בוא נבדוק מה בכלל אני בטוח שנכון. כאילו, כי הרי איך אתה מוצא תשובות לפי דברים שאתה בטוח שהם נכונים, נגד חושים, זה, זה. כיסא, שולחן, קיר. אני. מה? הקיום שלי, כל הדברים האלה, ממש הפשוטים. סבב, בוא נתחיל להיות, קודם כל בוא נבדוק מה אני בטוח שנכון. נגיד החושים, אתה בטוח שהם נכונים? כי אם אתה לא בטוח שהם נכונים, אז לא משנה איזה תשובה תמצא. אם היא תהיה לפי החושים, תגיד רגע, אולי החושים לא נכונים? אם אתה לא בטוח שהחושים נכונים, נגיד, אז לא משנה איזה תשובה אתה תמצא, אם היא מבוססת על החושים, אתה לא יכול להיות בטוח ב-100%, כי יש לך ספק, אבל מי אמר שהחושים נכונים? תגיד לדוגמה שאתה שואל את עצמך, האם יש משמעות לחיים? ואז אתה מקבל איזה תשובה שהיא מבוססת על מה שאתה יודע דרך החושים. לדוגמה, לא ראיתי אדם עושה פעולה ללא תכלית. מסקנה כנראה, אוקיי, אתה אומר, אבל לא ראיתי. אולי איפה ראיתי? בעין. אולי החושים שלי לא צודקים. אולי הכל אני, אולי גם כל זה, כל זה משהו אחר. אולי שמלאכים שאתה לא רואה אותם, שהם עושים פעולות בלי תכלית. טוב, אתה שואל שאלה. סתם שאלה. האם יש משמעות לחיים? האם אני יכול להיות מאושר? האם... משהו, שאלה. עכשיו, אתה מקבל תשובות. לפי מה התשובות? לפי חושים, לפי רצונות, לפי משהו. הרי התשובה היא לפי משהו. אבל אם אתה לא בטוח שמשהו הזה נכון, אז איך אתה יכול להיות בטוח שהתשובה נכונה? זאת אומרת, הסיבה שיש לך ספק על כל תשובה שאתה מגיע, הסיבה שיש לך ספק האם היא נכונה או לא, זה בגלל שהבסיס שלה לא בטוח שהוא נכון, הבסיס שלה לא מחויב. יפה, ולכן, אתה לעולם לא תוכל למצוא תשובה שאתה בטוח ב-100%, עד שלא תמצא במה אני בטוח ב-100%. כי אם אתה תחפש לי תשובות לשאלות, אתה תגיע, אופה, אני אסביר את זה, ואתה תגיע לזה תשובה, אבל התשובה היא ביחס לחושים, היא ביחס ללוגיקה, היא ביחס למשהו. ומי אמר שזה נכון? אז איך אפשר לבטוח ב-100%? נגיד שאני שואל לך, 1 + 1 כמה זה? 2. אתה בטוח ב-100% שזה נכון? לא. רגע, למה 1 + 1 = 2? כי זה החוקי הלוגיקה, המתמטיקה. רגע, ומי אמר שזה נכון? לכן אתה לא יכול לבטוח בתשובה. אבל הסיבה שיש לך תמיד ספקות, זה בגלל שאתה לא בטוח בהנחות, אתה לא בטוח
בבסיס של לביב אתה מוצא את התשובה. ולכן שלב ראשון, צריך לשאול, מה אתה בטוח ב-100%? בא לך שאתה רוצה תשובה ב-100%. אם אתה רוצה תשובה יחסית, יש מספיק תשובות יחסיות. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה תשובה מוחלטת, אז קודם כל תמצא מה אתה בטוח ב-100% שהוא נכון. אם אתה לא רוצה, אז או שאתה סובל, או שאתה ממשיך לחפש. באופן יחסי, מה הדבר שלי? אתה בסוף רוצה תשובה יחסית או תשובה מוחלטת? אני אגיד באופן יחסי, מה הדבר שלי? זה חוקי הלוגיקה? בזה שיש הבדל בין יש להם, ומזה נגזר חוקי הלוגיקה. בסדר. יש להם ובלי לוגיקה. מה? מה זה לוגיקה? תגדיר לוגיקה. מה? תגדיר היגיון. ששני הפכים זה לא אותו דבר, זה הכי הגיוני, נכון? מה הדבר הכי הגיוני? מה הדבר הכי לא הגיוני? ששני הפכים זה אותו דבר, שיש בין זה אותו דבר, אז מה הכי הגיוני? שזה לא אותו דבר. מה הבסיס של ההיגיון אומר? תקשיב, או שיש או שאין, לא יכול להיות שזה נעם לגב. זה הבסיס של ההיגיון. את כל מה שאתה שופט, אתה שופט.